עומדות רגלינו בשערייך ירושלים ותותחנו מרעימים לך שיר מזמור. כאן היה בניין הדואר הישן, ולידו היה עוד בניין, בניין ששייך לזה כנסייה. השחר עולה, קוראים לי ולעוד לוחם, מצמידים לכל אחד מאיתנו חוליה של לוחמים, ואומרים לנו, קדימה, אנחנו הראשונים שנסתער כדי להשתלט על מבנים שיד החומה. גרשון ניקח את אנשיו לכבוש בניין מלון פס, כאן במבנה הזה היה מלון שנקרא מלון פס, ואני אקח את האנשים שלי, להשתלט על בניין הדואר הראשון שממול. הגענו לשם בניין, מצאנו אותו נעול, ושאנחנו חשופים לאש האויב הניתכת לו ירלנו. היינו צריכים להמתין זמן מה, עד שמצאת הזה העבירו לנו מטען קטן, תלינו על המנעול, להתפוצץ, עשה מפרט, ואני עזרתי את הלוחמים. אל תתנו להם להפריע, להפתיע אותנו. כל חדר תתקרבו אליו, תשפו אותו באש. כך שתלטנו על בניין, כך ניסלנו את הערבים שנמצאו שם, נתועק לעבר החבריים בצד הזה. בניין הדואר הראשון כבר בידינו. אני שומע עוד בניין, עוד בניין, כשתלטנו על גוש בניינים, מדען, נוטרדם, ועוד בניין פה וזה, כל גוש הבניינים שאתם רואים פה, זה לא פשוט, היו כמה נפגעים. אני אמרתי לחבר'ה, חבר'ה, מה שיקבע, תהיה לנו מדינה, את האופי של המדינה, צריכים לקחת העיר העתיקה. נגיע לשם, נשמח. בינתיים יש לנו יותר ויותר נפגעים, כמו שאת עוזרת, מה קורה? היינו צריכים להתאמצם בגלל הנפגעים. פינינו כמה מבנים פה מאחורינו, הערבים ניצלו את זה, הכניסו רימונים לעברנו והבנו, חייבים להתאמצם. התחננו בפני אנשי הגנה, תיקחו את המבנים שכבשנו, אמרו, לא עכשיו וזה, אבל עכשיו אנחנו לא יכולים להחזיק את כל המבנים האלה. אין לנו אנשים כבר. רוב אנשינו נפטו קשה. ארבעה הרוגים. התחמושת עוזלת. נאלצנו לפנות את המבנים פה, וגם את נוטרדם, כדי שלא נתפסו את המקומות האלה הערבים בחזרה. יצחק אלכסנדרוני קיבל את ההוראה לכנס למגרש הרוסים. נתנו לו גלויית דואר ויראו לו, עוזרתי נוטרדם ואתה צריך את זה לכבוש. הם ידעו שנוטרדם מול העיר העתיקה, הם שולטים על כל הסביבה. נכנסנו לבווינגרד, פריץ וולף, הוא היה ממקף. עלה על ג'נרלי, הניף את הדגל, הוריד את הדגל הבריטי. קראו אותו לכמה וכמה חתיכות, והנה הוא לקח אחד מהם, והעביר אליי, ניבדל לחיים טובים ארוכים, הדגל האחרון של שלטון זר. אני נכנסתי למלון דרותי, והיה שם ויסקי והכל, אני אמרתי, אני יורה בכל אחד עם מי שילך ויקח את הדברים האלו, והיה חצר של המלון דרותי, והיה בית התנך, בייבל האוס. אנחנו תופסים את הכל, עכשיו צריכים ללכת, צריך לכבוש את נוטרדם. היינו מחלקה או משהו. התארגנו מלון דרותי, למעלה שמו מקלע לואיס, גדעון גולמן, אני זוכר, היה, והחליטו, עשו את התוכנית, איך כובשים את נוטרדם. זה בניין גדול. אז אני קבעו שחבלנים של דוד מוריה הלכו איתי, אני, הכיתה שלי הראשונה, אני הייתי סגן מפקד המחלקה, אני פרצתי הראשון פנימה, אז אני דופק בקיר, ואני רואה שבאני דופק בקיר, זה משהו מעץ, זה היה מטה של חילה, זה היה גבס או משהו. אז פיצצו גם את זה, אני רצתי ישר לחצר, אחרי שתפצנו, נחום בן חור היה בקומה שנייה, עלה וחיסל את כולם, היה מישהו שם ערבי שבא, אז הלך, הוא עם סכין, דקר אותו, הרג אותו, איזה 15-20 איש, ואז השתלטנו על נוטרדם. הליגיון הערבי התחיל להרעיש אותנו עם תותחים מהחומה, אז הם ניסו להיכנס. הגענו כאן ב-20 במאי, התמקמנו על ראש המגדל, על כל המבנה של נוטרדם, החלפנו את גדוד מוריה
חיש, בוקר אחד, היה שקט. לפתע הליגיון הערבי התחילו לראות עלינו משער שכם למטה, ממערת צדקיהו, על המגדל ועל המבנים של נוטרדם. למעשה כמעט הרסו את כל המגדל. אנחנו המשכנו ביריות, הזעקנו את גדוד חיש, מוריה, באו לעזור לנו. כמו כן הגיעו גם פלוגה מאנשי לחי ואצל שהתמקמו בבניין העירייה הישן. כל אחד בא עם ברן, תפס אשנבים והתחולי לירות. אני ועוד חייל מהפלוגה עלינו על ראש המגדל עם פח רימונים, התחלנו לזרוק על הכביש הזה. כאן היה כביש צר מאוד, בקושי היה לשתי מכוניות לעבור. המשוריין ירדני התחיל להתקרב, הגיע כמעט 10 מטר מפה, עלינו על הגג, התחלנו לזרוק רימונים והתחלנו לירות. כנראה אחד המגינים למעלה זרק בקבוק מולוטוב, פגע במשוריין, או שיכול להיות שהרימונים שאנחנו זרקנו, אי אפשר לדעת עד היום. המשוריין בער, הוא נעצר, וכל הכנופיות נסוגו אחורה, משום שהכביש שיצר ואי אפשר לעבור יותר משוריינים, וגם חיר רגלים עם אישור הרבה גופות של נפגעים באזור. היו קרוב ל-300 שעקו אטבח אליהוד. ולא היה מי שיפנה אותם. הצלב האדום החליט לעשות 3 שעות של הפסקת אש. כל הערבים יצאו מעמדות, אנחנו יצאו מעמדות. אחר כך נשות לחי שהיו בבניין העירייה הישן, הן היו אמיצות מאוד. הביאו אלונקות, לקחו את כל הגופות, והעבירו אותם לשער, אתם רואים את השער הזה כאן? זה שער החדש, מפה פינו את כל הגופות. ואז אחרי 3 שעות המשיכו העיריות ואנחנו המשכנו בלחימה. לאחרי יומיים באו אנשי החבלה משנלר, מהחטיבה, פוצצו את המבנה ואז כל הבניין קרס וחסם את כל הכביש הזה שיצר, ככה שלא היה ניתן בכלל לשום משוריין אפילו לחדור לתוך ירושלים. טוב, הלגיון הערבי התחילו עם תותחים להריש אותנו בצורה לא רגילה. לקחו גדוד שלם עם פיקוד בריטי, עם המשוריינים יגיעו עד הצד האחורי של נוטרדם. הם הלכו בצורת בטל דריל, 200 וכמה חיילים עם פיקוד בריטי, וברגע שהם נכנסו לחצר, סיטון, זה ירה עם הדוד קה ושלושה פגזים נכנסו בפנים. בשעת הלחימה על נוטרדם, הפעלתי את הדוויצקה, בקרבתי היו בערך איזה 8 פגזים. 2 אנשים היו מרימים את הפגז ומכניסים לתוך הדוויצקה. זה היה חוש שישי שפעל, כי אין לך כוונות. והכל משוער, איפה שפוגע אתה לא רואה, כי זה מסלול גבוה. אתה רואה אותה, את הפגז אף באוויר ויורד, והוא יורד באיזשהו מקום. הייתי במגרש הרוסים, הפעלתי את הדוויצקה על טור משוריין שהגיע מכיוון ירדן, בין נוטרדם לבין השריון. זה פגע בלגיון וזה ממש מוטט אותם. הייתה לחימה בתוך נוטרדם, אבל הטור המשוריין אשר אמור היה להכריע בקרב הזה בכניסה לירושלים, הפגז פגע בתוכם והרג ביניהם, והם נסוגו לחזרה לירדן. והיו למעלה מ-100 הרוגים ופצועים שם של הלגיון. וגלפחה אמר מאותו יום, זה הקרב הקשה ביותר בחיים שהיה לי, ושקיבלתי מכת מוות, שוק על ירך. עמנו חיים, את עמנו.